איך הוא הפך את ההיסטוריה? הצאצאים של שטמפלר, גוטמן וברנט התרעמו, הכיצד? הורינו הקימו את היישוב הזה, הגיבורים, והפחדן הפך לגיבור. הם איימו בתביעה משפטית נגד עיריית פתח תקווה. מה זה? אתם מקימים צבאים, ציורי קיר, אנדרטאות, לכבוד הבורח, לכבוד הפחדן, ומה עם הורינו? הגיעו לעירייה וקיבלו תשובה ניצחת מאחד הפקידים הבכירים. חברים, מה שקרה בהיסטוריה זה מה שכתוב בשיר נקודה. עצוב, מצחיק, אבל דבר אחד כן אפשר ללמוד מזה. איזה כוח, איזה עוצמה יש לשירים לשמר את ההיסטוריה, לספר את ההיסטוריה, ולפעמים אפילו ליצור ולשפר את ההיסטוריה. לא משנה. בכל מקרה, השיר הזה הוא שיר יפה, אחד השירים היפים בתולדות הזמר העברי, ואנחנו נשיר אותו עכשיו ביחד.